מערכת הביטחון מודעת היטב להסכנה שבחדירת מחבלים ליישובים ביהודה ושומרון. זאת כדי שמי שרצח את בני משפחת סולומון בחלמיש לא יוכל לעשות מקרים כאלה בעתיד. שלום לכתבנו הצבאי, נועם אמיר. כן, ערב טוב, ליטל. תיארת את זה יפה מאוד. המערכת שמנסה לגונן ולהגן על יישובים ועל מתיישבים עושה מאמצים רבים. בין היתר, ראינו רק לאחרונה אישור של תוכנית ארוכת שנים, 15 שנה, גם למיגון וגם לעיבוי של כל מה שקשור למרכיבי הביטחון מסביב ליישובים. אבל עדיין, יש גדרות, יש מצלמות, יש תאורה בכבישים הראשיים. כל זה אולי עניין של כסף. בסוף עדיין צריך את הלוחם בקצה. אנחנו הצטרפנו אתמול בלילה לתרגיל מיוחד של ההגנה המרחבית בגוש עציון. תרגיל שנועד באמת למנוע את הפיגוע הבא בתוך היישובים. לקחו בעצם את תושבי היישובים, שהם אנשים מאוד מובחרים בהכשרה הצבאית שלהם, גייסו אותם כיחידה אחת, כמקשה אחת, והפכו אותם בעצם למגיני יישובים. הצטרפנו אליהם ללילה קר מאוד של תרגיל חשוב מאוד, בכתבה הבאה. חבר'ה עם הפנים לתוך הבית ספר. חברים, יש חלונות, להסתכל. אחד האתגרים היותר גדולים של מערכת הביטחון היא שמירה על יישובים ביהודה ושומרון לפני חדירת מחבלים. השבוע סיימו לוחמי יחידת ההגנה המרחבית בגוש עציון תרגיל רחב היקף שנועד לתרגל תרחישים של חדירת מחבלים ליישובים ומניעת רציחת מתיישבים בביתם. תושבי יהודה ושומרון חוו שורה של פיגועים רצחניים בשנים האחרונות, ובהם רציחת בני משפחת פוגל ביישוב איתמר, רציחתה של דפנה מאיר בפתח ביתה באתניאל, רציחת בני משפחת סולומון בחלמיש ועוד. מה שאנחנו עושים פה עכשיו זה היסטוריה. אימון ראשון של פלוגת אפרת, אימון הקמה של המסגרת המלאה. רוב רובו של הגדוד נמצא חי, פועל ביישוב, משפיע על היישוב, ובסוף, בסוף, בסוף גם מגן על היישוב. אחד האתגרים היותר גדולים של יחידת ההגנה זה לתמרן במרחב אזרחי, כשיש חשד כבר לחדירת מחבל שיכול בכל רגע לבצע רצח. מאיפה אתה? אני מכאן. מכאן? כאן. אני מכאן. היכולת להימצאות כל כך טובה במרחב יכולה לעתים להיות כל כך קריטית, עד כדי הבדל מהותי בין סיכול פיגוע או כישלון, כפי שקרה לאחרונה בפיגוע בו נרצחו בני משפחת סולומון בחלמיש. מה אנחנו רוצים לעשות? לייצר כמה שיותר ודאות במינימום זמן, נכון? אנחנו רוצים לדעת כמה שיותר מהר, כמה איפה מקרבן נמצא. לאחר השלמת עיבוי מרכיבי הביטחון ביישובים, שדרוג הצירים על ידי מערכות תצפית וכמובן סיום התקנת מכשולים וגדרות מסביב לבתי התושבים, מעריכים במערכת הביטחון שהסיכוי להצלחת פיגועים רצחניים כאלה תרד באופן ניכר. עד אז יאלצו התושבים להמשיך ולהתאמן לכל תרחיש, ובעיקר לשמור על הבית. ברגע מינתן הפקודה, אנחנו נהיה פה, נעשה את הכל על מנת לעמוד במשימה שלנו, להגן על היישובים.